שבוע טוב חפרני עתים וחנוכה שמח. יש לי היום בשבילכם איחולים, איחולי שלום. כמו שאתם רואים, יש לי כאן עת עם יונה ועלה של זית, וכל זה עשוי מכסף סטרלינג אמיתי 925. מעניין מתי תצליחו לנחש. תגידו לי אתם באיזה שלב אתם הצלחתם לנחש מהי העת. רמז ראשון, יש לי כאן קליפ עם גלגל. רמז שני, יש לי כאן איתור של סטרלינג סילבר, כמו שאתם יכולים לראות כאן עם החותמת הזאת, ואיתורי צמחים, אני לא יודע, יש כאן מטפסים או משהו, אני לא בטוח מהי הסימבוליקה של הדבר הזה. עדיין לא ניחשתם? יש לי כאן פיד שעל פניו נראה כמו פלסטיק, למרות שיש לו רפפות די עבות ורדודות. וכן, יש פה דלטה. הדלטה הזאת, כמו שאתם יכולים לראות, יש לה 14 קרט 585 זהב, מצופה רודיום אמנם, ציפורן קטנה של איזה מספר 5 כזה או אחר. בואו נראה מה אנחנו יכולים לראות עוד בצד כאן. מה כתוב? אני לא מבין כל כך מה אמור להיות כתוב כאן, אבל זה כנראה גם כן איזושהי חותמת שמזהה את מקום היבוא של הזהב, של הסגסוגת של הזהב, או כמה הוא טהור, או משהו כזה, וכתוב לי כאן שזה פיין. ובכן, הדלטה הזאת, עכשיו תחזיקו רגע את מעמד עם הסקרנות של מה שם הדגם, כי מיד אני אגלה לכם את הכל. בואו רק נעשה איתו איזו דוגמת כתיבה קטנה. אני אדיית אותו, אבל אני לא מתכוון למלא אותו בדיו, אני רק אטבול. חום שוקולד של צ'וקולד בראון של דיאמיין. ואולי כדאי שאני אנקה שמה יש שאריות, לא שהידיים שלי יכולות להיות יותר מלוכלכות מזה. אז כמו שאתם יכולים לראות, הפיין הזה יש לו כאילו קצת line variation, אני לא בטוח, כנראה שלא. אם אני נותן לו טיפה לחיצה, הוא מאוד גמיש, אבל לא ממש עושה line variation רציני. זה עולה מפיין לסביבות מדיום פלוס, אולי כמעט ברוד, אבל צריך לתת לחיצה, ולא הייתי קורא לו פלקס ולא הייתי מנסה לעשות את זה. אבל יש זרימה יפה ושופעת. בוא נגיד מקשקוש רגיל קבל מריחה כזאת, מקשקוש טיפה יותר לוחץ קבל מריחה כזאת, כל מה שהייתם רוצים מעט זהב נחמד כזה. קזחסטן ארץ מאלפת קדושה בכי. לא יודע איך יצאו כאלה משפטים, אבל הרי לכם הפנגרמה להיום. כותב עם התנגדות נייר כזאת של עיפרון, בהחלט מזכיר לי קצת במקרה הזה, אולי בגלל שזה פיין, מזכיר לי קצת עטים יפניים יותר מאשר איטלקיים, אבל נעים, לא מציק. בהחלט כלי כתיבה נאה ונעים ומקצועי. ועכשיו בואו נחשוף את שם הדגם. יש לנו פה דלטה דריידל. דריידל, כמו שאתם יודעים, זה סביבון. אם אתם זוכרים, לפני כמה פרקים הצצתי אצל מרק על האוסף שלו, והוא הראה לי דלטה רומאו ויוליה, שכאן בפנים התחבא לו איזשהו טיליון לבבות. גם כאן מתחבא לו איזשהו פטנט, שימו לב, גם מוגן בהחלט. יש לי כאן סביבון קטן.
נס גדול היה שם, כמו שאתם מנחשים, בגלל שזה יהודי הגולה. נס גדול היה פה, זה רק בישראל. אחד מהדברים שאני זוכר מתיאות שיעורי תושב"ע בימי היסודי. ויש לנו כאן אפילו מגן דוד כסוף בפנים. כמובן, הכל מכסף סטרלינג 925. זה קצת קשה, אבל אפשרי בתיאוריה לסובב אותו. אני הצלחתי פעם פעמיים, אבל האצבעות שלי גדולות ומגושמות, והוא ממש ממש קטן. שוב. לא. אני חושב שאני מגושם מזה מדי. בקיצור, כשזה נכנס חזרה, זה נכנס או בכיוון הזה או בכיוון השני, ופשוט עומד בדיוק בין, בארבע פינותיו. אז אי אפשר להכניס אותו על הצד, אפשר להכניס אותו רק או עם השפיץ למטה או עם הידית למטה. בשני המקרים זה נכנס ופשוט יושב שם, ככה או ככה, איך שרוצים. ולמרות שזה כרגע משקשק בפנים, בשביל זה יש כאן את הספוגית הזאת שנמצאת במכסה, וברגע שסוגרים את זה עליה, זה מפסיק לרשרש. זהו. אז זהו, זוהי ברכת השלום של הדלתא דריידל, ומה אגיד לכם? אם מישהו יום אחד יגלה לי למה יש לאיטלקים פיקסציה על, על ישראל ויהדות, מישהו שיספר לי, כי אני לא מבין איך זה קשור, אבל זה מאוד מעניין. יש עתים גם עם נושאים נוצריים כאלה ואחרים, אבל אני לא ראיתי שמוציאים גם מדלתא, גם מאומס בתקופתם, וכנראה בקרוב עוד פעם, גם אצל נדמה לי סטיפולה גם כן, עתים לכבוד 70 ו-75 שנה ו-50 שנה לישראל וכל מיני כאלה, והנה היה נדמה לי את שמע ישראל, יש את העת סביבון, ולא יודע מה הקטע. אומס זה בגלל ששמו של המקים היה ארמנדו סימוני, זה ראשי תיבות נדמה לי אופיצינה מקניקה די ארמנדו סימוני או משהו כזה, זה אומס, אם אני זוכר נכון, הסדנה המכנית של ארמנדו סימוני. ארמנדו שימוני יכול להיות שם יהודי, אני לא יודע, אבל האחרים, אין לי מושג. דלתא זה צ'ירו מטרונה ונינו מרינו, שניהם לא יהודים עד כמה שאני יודע, אין לי מושג מה הקטע. אולי משהו שאומס התחילו ואחרים חיכו אותם, סתם ככה, אבל כאמור, עתים לכבוד יום עצמאות וכל מיני דברים אחרים. אז זה היה דלתא דריידל, ושיהיה לכם חג שמח, אל תאכלו יותר מדי סופגניות, וכשאתם מזריקים פנימה דיו, לאכול בסופגניה, אז כל סופגניה צבע אחר, ולא לערבב, לא לערבב את הדיו, ולא לשתות אותו לבד. יום טוב.